אנחנו ממשיכים בעזרת השם בספר שער התשובה של רבנו יונה. התחלנו לדבר את כל הכללים שהבעל תשובה צריך ליישם אותם כדי שהתשובה שלו היא תהיה באמת תשובה שלמה לפי ההלכה. אז דיברנו על החרטה. קודם כל בן אדם צריך להתחרט, וגם על עניין של עזיבת החטא, כי אם אדם לא עוזב את החטא הרי שהוא דומה לטובל ושרץ בידו. וכתב רבנו יונה שאם אפילו הוא יטבול בכל הממות שבעולם, כל זמן שהוא לא זרק את השרץ, השרץ הזה שאנחנו מדברים עליו, הרמב״ם פסק שמדובר דווקא בשרץ מת. מתי האדם הזה הוא תמה? דווקא אם הוא דוגמה מחזיק ביד עכבר מת, הלך למקווה לטבול עם עכבר מת, כל הממות שבעולם אם הוא יטבול בהם הוא לא יתאר, אבל אם הוא ישליך את העכבר המת מידיו וייכנס למקווה הטהרה, אז המקווה יתאר אותו. ולכן כתב שהשלכת השרץ זה עזיבת החטא, והמקווה זה הוידוי והתפילה. המקווה זה הוידוי והתפילה. כשיש לו לאדם את הוידוי ואת התפילה, אז זה נקרא שיש כאן זריקת השרץ וטבילה במקווה של הטהרה. העיקר השלישי, היגון. ישתונן כליותיו ויחשוב כמה רבה רעת מי שימרה את יוצרו. אדם צריך להגדיל את היגון בלבבו. וסער מתחולל ברעיוניו. אומר שממש הוא צריך להרגיש איזה סוג של סערה בתוך מחשבותיו. איך חטאתי? איך פגמתי? איך ציערתי את בוראי? איך הכעסתי את יוצרי? כל הזמן זה צריך להעסיק אותו. סער מתחולל ברעיוניו. ויענח במרירות לב, כי ייתכן שיתחרט ויראה בעיניו על חטאתו שחטא ולא ישלים חוקו בזה, לא יצא ידי חובה. עשית וידוי, עשית עזיבת החטא, אבל לא יצאת ידי חובה. למה? כי לא הגעת ליגון. לא הגעת ליגון. צריך אדם שהוא ירגיש את הצער ויענח מי שאמרה את השם יתברך והשחית והתאים עלילה לפניו ולא זכר יוצרו אשר בראו יש מאין והחסד עשה עמו. מה? איך אתה לא מתבייש? איך אתה לא מתבייש להכעיס את הקדוש ברוך הוא שהוא נותן לך חיים והוא משפיע לך רק טוב? ככה אדם יחשוב על זה בינו לבין עצמו. זה עניין חשוב מאוד, היגון. ולפי גודל המרירות ועוצם היגון היא התשובה אשר תבוא מדרך תואר הנפש וזכות שכלה. מתי התשובה שלך יתחבס את העוונות שלך ולא תשאיר כלום? אומר הרב, לפי גודל היגון, לפי גודל המרירות. זאת אומרת, בן אדם יכול לצאת מהעולם עם תשובה, אבל התשובה לא עשתה את כל העבודה, היא לא נקטה אותו לגמרי. צריך לפי גודל המרירות ועוצם היגון, אז לפי זה תתאר הנפש, וכיבוס הנפש תלוי בגודל המרירות. תראו כמה זה חשוב. כמה זה חשוב גודל המרירות. כי היא המרירות הזו, היא מתארת את הנפש. היא תנקה את הנפש שלו. היא תתאר אותה. היא תחדש אותה. לכן
לכן כשאדם עושה את הוידוי צריך להצטער ולהתענח. השבנו, חלום אסור, חתימה חלום אסור, בגדנו, ביטלנו תורתך ולא אותה יגון, גזלנו, איך גזלתי? היגון הזה, הצער הזה, זה מזכך ומחפש את הנפש. וזה שאמר דוד המלך, אדוני נגדך כל תאוותי ואנחתי ממך לא נסתר. אנחתי הזאת, הצער שלי והדאגה שלי ממך לא נסתר. תמיד אני דואג, תמיד אני מפחד, מה הייתי, מה היה נשמתי, אני עדיין אני לא הגעתי לשלמות, ככה אומר, עדיין יש לי עוד כל כך הרבה דברים ללמוד, להשלים, דאגתי מקוצר ידי בעבודתך, קוצר ידי בעבודתך, מה אני יודע, מה סיימתי, איזה ספרים סיימתי בחיים שלי, יש איזה ספר שאני יכול להגיד, סיימתי אותו, למדתי אותו מתחילתו ועד סופו. אם אין ספר כזה, אחד כזה, מה יעלה? מה יעלה נשמתי? אז ההנחה הזו, הדאגה הזו, שאנחנו מקצרים ולא עושים את העבודה כמו שצריך, צריכה להיות תמיד נגד עינינו. והעיקר הרביעי, הצער במעשה. הצטער שהקדוש ברוך הוא רואה את האדם שחטא והוא מצטער על החטא, אז יש כפרה, יש טהרה, יש זיכוך בזכות הצער. וזה שאמר דוד המלך בתהילים, פלגי מים ירדו עיניי על לא שמר תורתך. פלגי מים ירדו עיניי. על מה ירדו? על לא שמרו תורתך. ולכן רבנו הרי הקדוש כותב, שאם האדם לא מזיל דמעה בימים הנוראים, סימן שנשמתו חסרה, אינה שלמה, הוא רחוק מהאמת. רבנו הרי הקדוש, לא זיל דמעה. תפילות של הימים הנוראים. כל אחד צריך. הוא כותב בפרט שבא לו לאדם איזו יראה באמצע התפילה או באמצע יום הדין, סימן שדנים אותו באותו רגע, ויערער בתשובה, ויערער בתשובה. לפעמים האדם יש לו בימי ראש השנה או בכיפור, איזה זמן שהוא מתלהב אותו. זה זמן שעובר אצלו בשנייה, שתי שניות. זה הרגע שדנים אותו. ולכן מה יעשה ברגע הזה? הוא כותב, התעורר לתשובה. כל אחד מרגיש את זה כרגע, בראש השנה. יש לי זמן ש... יאללה, אני עכשיו מתאמץ. זה הזמן שדנים אותו עכשיו. בוא תתעשר עכשיו. רואים מה יהיה איתו. מה יש לנו לשנה הבאה? איזה טובות, איזה ברכות, איזה הצלחות הוא יזכה לשנה הבאה. זה הרגע הזה. לכן כתב שצריך לנצל את הרגע הזה. ולהתפלל, להתפלל בכוונת הלב ולהשתדל להוריד דמעות. גם שהרב עובדיה יוסף זצ"ל כותב שלא יבכה האדם בימים הנוראים, לא יבכה. והאריז"ל לעומתו אומר חייב לבכות. אז עשו פשרה, תתפלל בלי לבכות, זה יום טוב. אבל אם כבר בא לך בחייה, תירדו דמעות. בא לך איזו התעוררות בפיוט של עת שערי רצון להיפתח עוקב והנחקר והמזגר. זה מעורר. הפיוטים האלו הם לא סתם חוברו. המטרה שלהם לעורר את האדם. הניגון, המילים, מילים, כל מילה שמה, כן, יא שמה אביונך, יא שמה אביונך.
מתחלים פניך. אבינו לבניך. אל תעלם עושה. אל תתעלם מפילתם, תחילתם. זה מעורר את האדם. זה כותב הבן אדם. פלגי מים ירדו עיניים. על לא שמות ומתך. ההתעוררות הזו, הבחייה הזו, יש לה מעלה גדולה. והעיקר החמישי הדאגה, כי ידאג להיפחד מעונש עוונותיו. אוי אוי אוי, מי יודע מה עוד מחכה, חס ושלום. כי יש עוונות שהתשובה תולה כפרתם ואיסורים ממרקים. יש בן אדם, טוב, עשית תשובה, חזק וברוך, אבל צריך להביא עליך איסורים, שינקו אותך לגמרי. מי יודע איזה איסורים יביאו על התחנות? כלומר, לא אומרת, עד איך איסורים. הכניס לעת שלו לכיס תוציא שקל, יצא לו חצי שקל. איסורים. אז מנקים אותו בכאן. ויש אנשים מעלינו, לא עליכם, ואו, יהיה. שם ממחלקה למחלקה רחמנא ליצלן, שלא מנע ליצלן, ממחלקה למחלקה. פחד, דאגה, ידאג ויפחד מעונש עוונותיו. כי עווני אגיד, ידאג מחטאתי, ידאג מאחד. מי יודע מה עוד חשב, מי יודע מה. אדם שעבר על עשה, אז קיבל על עצמו תשובה, התכפר. עבר על לא תעשה. לא תעשה כל מלאכה. צריך איסורים. צריך איסורים. שיינקו אותו לגמרי. יש הגמרא אומרת, יש ביטול המצוות עשה, יש לאווים, יש כריתות ומיתות בדין. אדם חילל שבת, חילל שבת, עשה תשובה. הרמב"ם אומר, חייבים לבוא על המסורים, חייבים לתאר אותו. השמיים יקבעו איזה סוג של מסורים. או שביקש לבוש את החולצה, למה שאתה הפוך. מסורים. אז החילול שבת הזה שהוא חילל, מרחבים על הריד השמיים, שאיסורים קלים, איסורים, איסורים. אז האיסורים הקלים האלו, הם ינקו אותו. ביקש חמין, מזגו לו צונן. ביקש צונן, מזגו לו חמין. איסורים. ביקש מאשתו, שתיים בצהריים, תחילי לי אוכל, שיהיה מוכן. הגיע, שום דבר לא מוכן. ארוחת צהריים התחלתה לשעה שלוש. איסורים. מצוין, תביא באהבה. בלי מחלוקות, בלי מריבות, תביא באהבה, מנקים אותך. זה מכפר על חילול השבת. זה מכפר על חילול השבת. לכן ידאג, אומר הבן מדינה, מהעוונות שעשה, איזה איסורים יבואו על הפרלינה. לנקות אותו לגמרי. זה הדאגה שלו צריכה להיות, תמיד. בשביל זה צריך שהם באים על האדם מסורים, לא יבעד בהם אלא יגיד בפה כפרת עוונות. אם הוא לא אמר כפרת עוונות, לא יכפרו לו על העוונות. לא יכפרו. רק אם הוא יגיד בפה כפרת עוונות. כל מסורים שבאים עליו, יגיד כפרת עוונות. יש לנו את הנוסח שאנחנו אומרים אותו תמיד ביום חמישי, בפתיחה באחד. מאמין בבנה שלמה שזה הצער מיסורים שבא לי, שחפתית, וזה דבר גדול, דבר עצור להגיד אותו. תגיד אותו ביום כמה פעמים. כמה פעמים תגיד אותו ביום. תלמד אותו בעל פה, תגיד אותו 20 פעם ביום. 20 פעם ביום תגיד. אני מאמין בבנה שלמה, זה הצער מיסורים שבא לי, שחפתית, נעים השם. קבל על ידי אהבה, כל זה בא לסבור עבודותיי רבים. מצוין! מצוין! כל יום תגיד
שלושים פעם. כי על ידי זה אתה זוכה שהאיסורים האלו שבאים לך, יכפו לך את האבון. יכפו לך את האבון. דאגה, ידאג, יפחד מעונש אבונותיו. כי יש אבונות שהתשובה תולה כפרתה, ואיסורים ממרקים. לכן כתב תארת הקודש, מבין, כשאדם לפני החטא יחשוב, משתלם לחתו, לא משתלם לי. אם אני יעשה את החטא, מה יבוא עליי? כמה שנים אני צריך לסבול מהחטא הזה? זה ירתיע אותו, והוא לא יעבור את העבירה. אדם שרוצה לנסוע בשבת, אדם שרוצה לחיות עם הגויה, יש ילדים בעולם שהם אצלנו, שהם חיים עם הגויות, חיים עם הגויה. ידע כמה איסורים יבואו עליו, שכל זמן שהוא נמצא עם הבת אל נחר, עם הגויה הזאת, יחשוב, כדאי לי, שתלם לי, עכשיו הוא מבסוט, נהנה, מבסוט, טוב לו. אבל אומר תארת הקודש, תחשוב אחי היקר, כמה איסורים עתידים לבוא על ראשך כדי למרק אותך. תשובה לא מספקת, צריך איסורים למרק אותך. אז משתלם לך להיות עם הגויה, משתלם לך שמרחם, לחלל שבת, לאכול בלי ברכה. תחשוב רגע לפני, אומר רבנו יונה, תחשוב, נדאג, מפחד מעונש עוונותיו, כי יש עוונות שהתשובה תולה כפרתם, ואיסורים ימרקים. קבע את זה השם בעולם, אתה לא יכול למחוק את זה. אומר רבנו יונה, אתה לא יכול למחוק את זה. זה קביעה שקבע את זה הבורא יתברך בעולמו בתהליך התשובה שלך. תשובה, אין מה לומר, אבל חייב לזה. חייבים לעבור על ראש חייסים. זו הדאגה שצריך, איזה איסורים יבואו עליו. השם יצילנו, שלא נדע עצמו. אז זה גלגולים, גלגולים קודמים, זה גלגולים מה? הגלגול הזה, כל הזמן צריך לדאוג, לדאוג, מי יודע מה, מה? מי יודע החס שלו? לדאוג, לדאוג, ועוד ידאג בעל תשובה פן יתגבר עליו יצרו. כמו שאמרו רבותינו, זל אל תאמין בעצמך עד יום מותך. כל שכן האיש שכבר ניצחו יצרו כבר, ישמר, ידאג. אומר, עוד סוג של דאגה צריכה להיות לבעל תשובה, שלא יפתיע אותו היצר הרע, ויפיל אותו, ויכשיל אותו. פרט אם הוא כבר יפיל אותו פעם אחת, ויכשיל אותו פעם אחת, מי יודע עוד מה הוא אוהב לו. מי יודע מה עוד מחכה לו בדרך. ידאג, ידאג, אומר הבעל תשובה, ידאג, שמי יודע מה עוד מחכה לו בדרך. מי יודע מה מחכה בדרך. והיסודות של התשובה הם שלושה. חרטה, וידוי, עזיבת החטא. אין תשובה פחותה משלושה אלה. אין תשובה פחותה משלושה אלה. אתה רוצה לזכות להיות בעל תשובה? חייב לפחות את שלושת הדברים העיקריים. חרטה, וידוי ועזיבת החטא. חובה על כל בעל תשובה. חבל שתצא מהעולם ואתה לא בעל תשובה גמור. חבל שבר מינן יצא אדם מהעולם ויגיע לעולם הבא, יגידו לו, אתה לא בעל תשובה גמור. כפי הרמב״ם צריך להיות בעל תשובה גמור. גמור זה
ש... טוב, יש, לפי ההלכה, אם יש איזה חתן בבית הכנסת, או איזה סנדק, או אבי הבן, או המוהל בבית הכנסת, אז לא אומרים גילוי באותה השעה, באותו מניין. בסדר? אבל אל תשמח יותר מדי. אל תשמח. הייתה לך הזדמנות לעשות וידוי. והוידוי הזה מחפר. הוידוי הזה הוא מתאר אתכם. בסדר, לפי ההלכה, יש חתן, יש אבי הבן, יש סנדק, יש מועל, יש חתן בר מצווה, יש הכנסת ספר תורה, באותו מעמד, סיום מסכת, יש כמה דברים שפותרים את הקהל מלומר וידוי. אבל אל תחגוג על זה, אל תחגוג על זה. כי צריך וידוי. צריך וידוי. וידוי. צריך חרטה, וידוי ועזיבת החטא. אלה הדברים העיקריים שכל בעל תשובה חייב, בלי יוצא מכלל, ליישם אותם. כי המתחרט ומתוודא ואיננו עוזב החטא, דומה למי שטובל בשרץ בידו שלא עלתה לו טבילה, כי מודה ועוזב ירוחם. מודה ועוזב. בהסכמה מוחלטת ומוצקת. מוחלטת ומוצקת. זהו. אדם חושב, כבר נותנים, נתנו לו תואר של בעל תשובה. הרמב"ם אומר, עד שיעיד עליו יודע תעלומות. לא אשתך תגיד עליך שאתה בעל תשובה. לא אחיך יגיד עליך שאתה בעל תשובה. לא השכן שלך יגיד עליך שאתה בעל תשובה. לא הבוס שלך יגיד עליך שאתה בעל תשובה. לא אתה תגיד עליך שאתה בעל תשובה. יעיד עליו יודע תעלומות. קודש בריך הוא יעיד עליך אם אתה בעל תשובה. הוא יודע, הוא יודע, אומר הרמב״ם, אם אתה בעל תשובה, גם הוא או לא, הוא יודע, הוא צריך להעיד עליך, משהו. האדם יצא מהעולם, חושב שמחכים לו שם מלאכים ותופים ומחולות. לא, יהיו הרבה הפתעות שם. יהיו הרבה הפתעות שם למעלה. הרבה הפתעות שם. מה נצא? אבל הנה אנחנו זוכים, עוד כל זמן שהנר דולק, עוד כל זמן שהנשמה בקרבי, אז אני מודה, אני מודה ועוזב, אני מקבל על עצמי כל יום עוד משהו חדש, עוד איזה התמרנות בעבודת השם יתפרח. זה שכותב רבנו יונה, שכותב לנו שערי תשובה, את העניין הגדול הזה, שהחרטה לבד לא מספיקה, צריך גם וידוי, צריך גם עזיבת אחר, ואז מודה ועוזב, הוא ירוחם. והעיקר השישי זו הבושה, בושתי, וגם נכלמתי, כי נשאתי חרפת נעוריי, יקלם ויתבייש, איך הכעסתי את בוראי, איך, כמו שהגמרא מספרת, על רבן יוחנן בן זכאי, שאמרו לו תלמידה לפני פטירתו, רבנו ברכנו, אמר לה, אין לי רצון שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. אמרו לו רבנו, עד כאן ולא יותר. זו הברכה שאתה מברך אותנו, שיהיה לנו מורה שמיים כמו מורה בשר ודם. אמר להם, הלוואי שתגיעו לזה, כי תדעו שאדם עובר עמלה בסתר ואומר לו, יראני האדם, אין לך בושה יותר גדולה מזו. תתבייש, תתבייש לתבייש. אז יש איזה סיפור על איזו בעלת תשובה, שהייתה הולכת חשוף כל החיים שלה. ילד בעולם, בכלל בקושי היה עליה איזה בת ככה שמחסה. אז זה משהו, חצי זה שמחסה אותה. היא זכתה לעזוב את תשובה. כולה צנועה מכף רגל עד הראש, שבה
התהליך של התשובה, היא יצאה לקלוט כביסה, התביישה להסתכל לשמיים. התביישה להסתכל לשמיים. היא צריכה לקלוט כביסה. התביישה להסתכל, או איזה בושה. כי כל החיים שלה הייתה הולכת איך שהייתה הולכת. עם איזה בת פה, חצי בת משם. ועכשיו היא זכתה לו בתשובה, שהיא לבושה כמו האימהות הקדושות. אבל התביישה להסתכל בשמיים. איזה בוש, בוש, איך עשיתי דבר כזה? זה דרגה גבוהה מאוד בתהליך של תשובה. זה נקרא בעל תשובה. זו בעל התשובה. התביישה להסתכל בשמיים. כאילו, 20-30 שנה הייתה הולכת דרך שהייתה הולכת. עכשיו פתאום היא בעל התשובה. התביישה להסתכל בשמיים. זה דרגה גבוהה, אומר הבדואר. זה דרגה גבוהה ועצומה. הבושה, הבושה, כסתה כלימה פניי. בושו ניקלמו, בושתי וגם נחלמתי. ככה צריך האדם בתהליך התשובה שלו להתבייש. לעושה דבר מתבייש ממנו, מוכנים לו כל עבודותיו. השתבח שם עולם. אז הנה, כשאדם עושה את הווידוי, גם תוך כדי יכניס את החרטה, את הווידוי, את הקבלה לעתיד, ואת הבושה. איזה בושה, איך נחלתי מאכלות אסורות, איך נחסתי את בוני, איזה בושה וכלימה, בושה וכלימה, בושתי וגם נחלמתי, איך אני ככה, איך נחסתי את בוני. ככה צריך אדם להיזהר. תזעקנו השם, ישועות וגזרות טובות, תצליח אותנו בכל מעשה ידינו, ברוך אדוני לעולם. אמן, אמן, אביך אני אדבר לך שאומר, צעק לנו ישראל, גם על הרבות שמר, אדוני מעשה פה, עם תורה ויעדיר. תודה, תודה, שמר הבא.